נוסף. אז היום אני הולך לחלק מותג למישהי, ואני לא מאמין שאני הולך לעשות את זה, וזה יהיה נדיר אש, ואני רוצה רק לשמח אנשים, ואני לא מאמין שאני אעשה את זה, ויאללה, קודם כל תנו לייק וסאב ופעמון, באמת שאני עובד קשה על הפריט הזה, ואני לא צורק איתכם, תנו סאב שאני עושה כל היוטיוב הזה, ויאללה בואו נתחיל. צפייה מהנה.